בבקשה, גברתי. כבוד 3 דקות עומדות היושב-ראש, לרשותך. כבוד השרים, חברי וחברותי חברי הכנסת, חבל מאוד שראש הממשלה לא נשאר לשמוע על עוד הישג של ממשלתו המהוללת. ביקשתי להעלות על סדר-היום, אפשר רבותי, מי שרוצה לדבר ולשוחח, ישיבת הכנסת ממשיכה. אני מודה לכל השרים ולכל מי שרוצה לעזוב. נא לפנות את האולם. גאלב, תודה רבה. חבר הכנסת מג'אדלה, אין לי כוס מים, אבל אתה יודע, אני רוצה... הוא עולה. אוקיי. הוא ישמור על הסדר. חבל שראש הממשלה יוצא ולא מקשיב להחלטות של הממשלה המהוללת הזאת בכל מה שקשור לזכויותיהם של עובדים סוציאליים, ומסתבר שגם אנשי חינוך. כבוד יושב-הראש, כבוד השר, חברי וחברותי חברי הכנסת, בהמשך לשיר ההלל של ראש הממשלה על עצמו ולעצמו, אני רוצה להביא בפניכם מציאות חדשה שאיתה יצטרכו להתמודד עובדים ועובדות סוציאליות שיבחרו להעתיק את מקום מגוריהם מהמרכז לפריפריה, ומתברר שהגזרה הזו היא גם גזרה שפוגעת באנשי החינוך. אני מדברת על ביטול ההטבות לעובדים סוציאליים חדשים ועובדות סוציאליות חדשות באזורי עדיפות לאומית. מתברר שהחל מה-1 לינואר 2012 עובדים ועובדות סוציאליים חדשים שיבחרו לעבוד... חבר הכנסת דנון, אתה מוכן לפזר את שמענו אותך מספיק, חבר הכנסת דנון. אתה מוזמן להקשיב. אולי זה גם יטריד את מנוחתך. עובדים ועובדות סוציאליים חדשים באזורי עדיפות לאומית לא יקבלו החל מה-1 בינואר תמריצי תעסוקה. כך נקבע במסגרת חוק ההסדרים במשק המדינה. הגזרות הללו מתייחסות לאותם עובדים ועובדות חדשים. איפה השר נעלם? שר הרווחה? שר הרווחה באולם. הוא נמצא באולם. איפה נעלמת לי? הוא בהקשבה. דווקא אתה? אמרנו כולנו כחלונים, כבר הצהרנו. לא היה בהקשבה, היה בהקשבה. ואנחנו מדברים כאן על שורה של הטבות, כבוד השר. מי כמוך יודע, כמי שהגיע מהפריפריה הצפונית, אמנם חיפה זה לא כך פריפריה, אבל עדיין אתה מכיר את הנגעים ואת התחלואה ואת הקשיים של עובדים ועובדות, בעיקר כאלה שרוצים להשתלב בעולם התעסוקה וליהנות מהחיים במרחבים שאולי קצת יותר מאובררים מבחינה סביבתית. לצערנו הרב, החל מינואר מכה קשה הוכו כל אותם עובדים ועובדות שאנחנו כמדינה רוצים לעודד אותם, רוצים לעודד עובדי חינוך. אגב, מתברר שזה גם עובדי חינוך, אז אולי הייתי צריכה להפנות את זה גם לשר החינוך. לא יקבלו את ההטבות. אנחנו מדברים על קידום ותק. חבר הכנסת גפני, מדובר גם על עובדים ועובדות חרדיות. דווקא בתחום החינוך ובעבודה הסוציאלית יש הרבה עובדים ועובדות חרדיות, וכדאי שגם אתה תקשיב, חבר הכנסת גפני. מדובר על פגיעה באמת בשורה של זכויות שניתנו לאותם עובדים ועובדות שבחרו לעבוד בפריפריה, לעבוד בצפון, לעבוד בדרום, באזורים שהם באמת רוצים לעודד כוח אדם והון אנושי שיחזור. אתה יודע, יש הרבה סטודנטים שיוצאים ללמוד מאזורים בפריפריה, לעודד אותם לחזור הביתה. לא נדבר על כוחות חזקים, כי יש מספיק כוחות חזקים בפריפריה, אלא לעודד את הילדים הצעירים והצעירות שסיימו את חוק לימודיהם לחזור ולעבוד ביישובים שמהם הם יצאו. ומתברר שזכויותיהם ייפגעו, לא יקבלו הטבה לקידום ותק, לא יממנו את חלק העובד בקרן ההשתלמות, לא יקבלו החזר הוצאות נסיעה לעובדים סוציאליים באזור עדיפות לאומית, אם הם המשפחה הגרעינית שלהם או הורים שלהם גרים במרכז והצעיר או הצעירה בחרו לעבוד בפריפריה. לא יקבלו עידוד ותמריץ ללימודים אקדמיים. לא יקבלו השתתפות בשכר דירה וגמול תנאי שירות. מדובר בגזרה קשה מאוד, אשר פוגעת פגיעה אנושה
בגיוס עובדים סוציאליים ועובדות סוציאליות בכלל, והצבתם ושיבוצם בפריפריה בפרט, ובעיקר באותם אזורים שהם באמת מוכי אבטלה, ואזורים שבהם מבחינה סוציו-אקונומית הם הרבה יותר חלשים. ומי כמוך יודע, כבוד השר, שמלכתחילה תנאי העבודה וההעסקה של העובדים הסוציאליים מספקים. רק לפני פחות משנה נחשפנו למאבק שלהם עבור עבודת הקודש, עבודה הסיזיפית שהם עושים בכל יום. ואני רוצה לסיים. עוד משפט אחד לסיום. כבוד השר, לפני מספר שבועות כינסתי כאן בשיתוף השלטון המקומי כינוס חירום של עובדים ועובדות סוציאליות שהותקפו באלימות, וראינו את האלימות הגוברת בחודשים האחרונים. גם כאן יש אוזלת יד. על-פי הסטטיסטיקה מדובר על כל עובד ל10 שמותקף. בחדר ישבו 70 עובדים סוציאליים ואפילו יותר, וכולם באופן אישי עשינו סבב אחד דיווחו על חוויות קשות של אלימות. ולכן אני רוצה לסכם ולומר שהמכה האנושה שבאמת... לסיים. יש לנו סדר יום ארוך, סליחה. אוקיי, בסדר גמור. המכה הקשה שהונחתה כאן על העובדים הסוציאליים ואותם עובדים שאנחנו רוצים לעודד לעבוד בפריפריה, היא בלתי מתקבלת על הדעת, ואני יודע עם השר, ונמצא פה גם סגן שר האוצר, יחשבו וישקלו מחדש איך להחזיר את אותו תקציב ולא לפגוע באותם צעירים וצעירות שרוצים לעבוד שם.